הם בוכים, בוכים הילדים, אבל מה אכפת לי אני? כן, אז זהו, הולכת לבוא, להגיע אחת הנשים של דניאל אמבה, שתבוא אליי לפגישה, נדבר איתה. פגח את זאתי, עוד לא קולטת שהיא קורבן, חכי חכה, אני אשכנע אותה! טוב, הנה, הנה, היא באה. יאללה, אז נדבר, טוב? יאללה, ביי. שלום אדרת אמבש, יופי, אני שמחה, איך את מרגישה, איך את באמת משתלבת במקלט נשים מוכות שלנו? לא צריכה להשתלב פה בכלל. בוודאי שכן! תשמעי, אנחנו פה בשבילך, בשביל לעזור לך, את מבינה? לא ביקשתי להיות פה, אף אחד לא אמר לי, לא שאל אותי אם אני רוצה להיות פה, שמו אותי פה בכוח, סגרו אותי. מה את רוצה שאני אגיד יותר מזה? רק תנו לי לצאת מפה כבר. תשמעי, את לא יודעת לדאוג לעצמך, בשביל זה אנחנו פה. אני יודעת לדאוג לעצמי, תודה. עד עכשיו אני רואה שכל מה שדאגת לעצמך זה להיות בקאט של דניאל אמבש, אז לא נראה לי שאת כל כך יודעת לדאוג לעצמך. דניאל אמבש זה לא קאט, ואני בחרתי להיות שם, ואני רוצה להיות שם. מה זה שם? זה הבית שלי והחיים שלי, המשפחה שלי. כן, תשמעי, אבל זה לא משפחה נורמלית, זאת אומרת, ילד, ילדה, כלב, בעל אישה. מי קובע מה נורמלי, מה לא נורמלי? אני, בוודאי, בוודאי. אז לי זה נורמלי. תשמעי, בשביל זה את כאן. זה נקרא תסמונת האישה עמוקה. את עדיין, יכול להיות שאת מכחישה, יכול להיות שאת לא רוצה. תשמעי, אני אסביר לך מה, את קורבן. תקשיבי טוב, אני לא קורבן, ואני לא רוצה להיות פה, ואני רק רוצה לחזור הביתה. תחזירו לי את הבעל שלי, תחזירו לי את הילדים שלי, וזהו. תשמעי, אדרת, אדרת. בית אין. אין בית. תשכחי מזה. תשכחי. קודם כל, אנחנו צריכים להיות מודעים למציאות. להסתכל למציאות ישר בעיניים. בית אין. כי הרסתם אותו. תשכחי מזה. הרסנו אותו, ואנחנו גאים בזה. בית אין. משפחת אמבש אין. ילדים אין. דניאל בבית סוהר? ואתן כל הנשים שמנו אתכם, כל אחת במקלט אחר ברחבי הארץ, ועובדת סוציאלית של המקלט כמוני יש בכל מקלט. אנחנו מחביאות את הקרניים שלנו מתחת לכובעים או לכובעים מוזרים שכאלו. ותראי, מה את היית רוצה בשביל לשתף את טיפולה? את רוצה דירה? אני אתן לך דירה, אין בעיה. יש לנו את הכוח, את מבינה? אני כותבת למשרד הבינוי, ליתן לאדרת אמבש דירה, את תקבלי דירה, אין שום בעיה, אדרת. אני לא רוצה דירה. את רוצה דירה. אני לא רוצה דירה. אז מה את רוצה להמשיך לחיות פה במקלט נשים מוכות? לא, אני רוצה לצאת מפה. אוקיי, לאן תצאי? מה אכפת לך? אין לך לאן לצאת. יש לי לאן לצאת. אין לך לאן לצאת, אין לך גם חשבון בנק, אין לך כלום, כי אנחנו לקחנו לכם הכל. יש לי חשבון בנק. אין לך, אני סגרתי לך. אז אני אסדר חשבון בנק. לא, את לא יכולה לסדר חשבון בנק, ואת לא יכולה להשיג עבודה בשום מקום, כי אנחנו כבר הכפשנו את שמך בשום מקום. אין שום מקום שיקח אותך בתור מורה, מה שהיה, היה ולא ישוב ולא יחזור עוד. אז עכשיו, כדאי לך לשתף פעולה איתי. אני נורא נחמדה. לא, את לא. את אישה מסכנה. אני לא אישה מסכנה. באמת, את מסכנה. חטפת, ממש הפשיטו אותך. בחיים לא. ועשו לך, נתנו לך מקלות, הכניסו לך אותו מהתחת, הוציא לך אותו מהפה. זה יכול להיות מענג, זה יכול להיות שנוי במחלוקת, אבל אני קראתי את זה בכתב אישום. זה הכל שקרים שם. בסדר, אני לא מאמינה לך, אני מאמינה לשופטים. אז בואי נגיד ככה. אבל סליחה, אני זו שחייתי 11 שנה בבית, ואני זו שמדברים עליי שם בכתב האישום. כן, כן. וכל זה לא קרה. אבל השופטים של המחוזי קבעו, והם יודעים מה הם קבעו. אז הם קבעו שקרים, נו, אז מה? עצם זה שאתם, את וכל שאר הנשים, עדיין עד עצם היום הזה אתן אומרות, אנחנו אוהבות אותו, זה לא קאט, אני רוצה לחזור, פפפי, אתן לא מודעות לעצמכם. בשביל זה... אני מודעת לעצמי טוב מאוד. לא, אדרת, את לא מודעת לעצמך. אני מודעת לעצמי. אז בואי נעשה ניסיון. אדרת, את קורבן. אני לא. את רואה, את לא מודעת לעצמך, עדיין יש לנו עבודה. אז בואי נשחק משחק קלפים. אדרת, מה זה? אני. לא, זה מראה, אדרת. את רואה, יש לך גם מגלומניה בנוסף לכל. אז בסדר, אני מבינה שזו קאט מגלומנית. אוקיי, אפשר להבין את זה. אבל מה את רואה כאן, אדרת? את רואה שאת קורבן? לא, אני רואה מישהי מאוד חמודה. נכון, את באמת חמודה. אני פחות, אבל בסדר.
תשמעי! אם את לא תביני שאת קורבן של מי שאת קראת לו בן זוג שלך, אני לא אוכל לעזור לך, ויש לי אפשרות לעזור לך. אני אוכל לתת לך, אני אוכל לתת לך מזכורת, אני אוכל לתת לך מה שאת רוצה, את שתקחת הילד שלך, אין לך ילד. אני יכולה להביא לך ילד של מישהו אחרת, אין לי בעיה, יש לי מלא ילדים פה מסתובבים בלי אמהות שלקחנו אותם, ואנחנו עושים עליהם כסף. אין לי מה לעשות איתם, אתה חושבת מה לעשות איתם? אין לי מה לעשות איתם כלום. אז מה את רוצה? תעשי לי רשימה, אבל במקביל שאת עושה רשימה, תחשבי על מה שאני אומרת לך. אני אדרת אמבש, אני קורבן. אני לא קורבן. אני קורבן. אוי, רבונו של עולם, אני לא קורבן. זה כמו מוגלי. הוא גדל בג'ונגל, והוא ידע את שפת החיות. אז עכשיו תוציא את מוגלי, מה הוא מסתובב מתחתונים בעיר? מה, לא יאסרו אותו? לא ישיבו אותו איתי, אני אגיד לו את הקורבן? אז בוודאי, אז הצוג של מוגלי. בסדר, אז אני עכשיו רוצה להסביר לך. אני לא מוגלי, ואני לא קורבן. בסדר, את לא מוגלי ואת לא קורבן, אז נעת, כן. אני אישה שבחרה לחיות את מה שהיא אוהבת לחיות, עד שאתם באתם והרסתם לה את החיים. לא, זה לא הטקסט שאת אמורה להגיד. לא, זה ממש לא, גברת אמבש, תשמעי. כדאי לך, אני, את יודעת מה נעשה? אני אכין לך טקסט. תשנני אותו יפה יפה, ומחר יש לך דיון. אם תגידי את הדיבורים בדיוק כך שאני כתבתי לך, שאת רוצה, שאת מבינה שהיית בקאט עד עכשיו, ואת מוכנה להשתקם ולצות שיחות איתי, אני אעשה לך שיקום, ולהגיד אני קורבן, אני הייתי בקאט הסדיסטית, של דניאל אמבש. טוב, אפשר ללכת? תגידי. אני גמרתי את השיחה איתך. ואת לא יכולה לעשות מה שאת רוצה, גברת אמבש, את לא יכולה! חושבת שאת בבית? בקאט? לא. את במקלט נשים מוכות. אני רוצה ללכת. וזה לא צחוק פה. נכון. פה, אם את לא תגידי שאת קורבן, אנחנו נעשה אותך קורבן. את מבינה אותי? אנחנו נעשה אותך קורבן! נעשה אותך! נעשה אותך קורבן! תקחי למירי לב. נשכנע אותה שהיא קורבן גם כן עוד.